כן, שבוע טוב לכולם. תודה. נפתח בחידוש. שומעים אותי בחוץ? נפתח בחידוש שהתחדש בסייעתא דשמיא, שקצת קשור, קצת הרבה קשור לימים שלנו, ובפרט לחודש תמוז. אתמול היה ראש חודש, שלשום היה ראש חודש, ראש חודש תמוז. נכנסנו לחודש שהוא נותן לנו קצת תזכורת, זמני תשובה ממשמשים ובאים, שאוטוטו מתחילים את אמירת הסליחות. וידוע שחודש תמוז, כמו שמובא בספרים, השליטה שלו, אומר הזוהר הקדוש, היא של עשיו. כן, עשיו, ככה אומר הזוהר ביתרו, בדף ע"ח עמוד ב'. אומר הזוהר הקדוש שתמוז ואב וחצי מטבת שולט עליו עשיו הרשע. עכשיו כולם יודעים, יש לנו י"ב חודשים. וידוע אריזל אומר שכל חודש יש לו את הצירוף שלו. מה הכוונה את הצירוף שלו? יש לנו י"ב חודשים שכל חודש הוא מכוון כנגד שם הוויה, שם י"ק ו"ק. וכל חודש משתנה סדר הכתיבה, הצירוף של האותיות, סדר הכתיבה של שם הוויה. לדוגמה, חודש ניסן, שהוא ראשון לכל החודשים, כמו שכתוב בתורה, ראשון הוא לכם לכל חודשי השנה, הצירוף שלו הוא יוצא מהפסוק, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו זה יוד, השמיים אי, ותגל וו, הארץ אי, יוד כה, וו כה. למה זה ישר? כי זה ראש לכל החודשים. ראשון הוא לכם, אומר בספר קרניים רבי שמשון אסטרופולי זצל, תודה רבה, יבדוחמי. אומר לכם אותיות מלך, מלך לכל החודשים זה חודש ניסן. אומר האריזל, תדע שכל חודש יש לו את הצירוף שלו. שם י' כ' ו', כי אני יכול לכתוב אותו גם הפוך. אני יכול לעשות כל מיני צירופים, אני יכול לכתוב A, אחרי זה ו', אחרי זה י', אחרי זה A. אני יכול לכתוב י' בהתחלה, אחרי זה ו', אחרי זה A, ואחרי זה שוב פעם A. י"ב צירופים, בכל חודש יש לו את הצירוף שלו. אומר האריזל, מה הצירוף של חודש תמוז? החודש הזה, מה הצירוף שלו, מה השם שלו? אומר, זה שם הוויה הפוך. כלומר, אתה מתחיל באות A, אחר כך ו, אחר כך A, אחר כך י'. ומאיזה פסוק, מאיפה הוא יוצא? אומר האריזל, מהפסוק במגילת אסתר. המן הרשע אומר, וכל זה איננו שווה לי. אומר המן, נכון, אחשוורוש נתן לי את הטבעת, אחשוורוש נתן לי כבוד, וכולם קוראים ומשתחווים לאמן, ואני עכשיו שר חשוב, אני אדם חשוב עכשיו, אבל יש איזה יהודי אחד, דוס, חרדי, שעטור בטלית ותפילין, שהוא תמיד אוהב לעשות דווקא. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ותמיד הדוס הזה הוא כמו קוץ בעיניים, הוא מפריע לי. למה מפריע לך? תראה, כולם קוראים ומשתחווים לאמן. כולם נותנים לך כבוד, כולם משתחווים. לא, מרדכי לא חורע, לא קורע ולא משתחווה, אבל יש לך כבוד, יש לך כסף. דרך אגב, הגמרא אומרת במגילה שאמן היו לו 208 בנים. ורוב בנה ורוב גימטריה, 208 שרצים היו לו. 208 שרצים. אתם יודעים מה זה 208 בנים? איזה כבוד זה? חמולה גדולה. שבט. היה לו בנים, היה לו כסף, היה לו כבוד. אבל יהודי אחד לא משתחווה, וכל זה איננו שווה לי. אומר אריזל, וכל זה, זה אות אחרונה A. איננו, אות אחרונה אביו. שווה, אות אחרונה H. לי, אות אחרונה י'. A ו-V, ואחר כך A, ואחר כך י' זה י' כ-ו' כהפוך. זה הצירוף של חודש תמוז. כלומר, אם ניסן הוא ישר, י' כ-ו' כ, חודש תמוז הוא הפוך. מה הקשר בין הפסוק לבין החודש? ברור שיש קשר. זה שזה סופי תיבות,
זה לפי הקבלה אומר אריזל, זה השם הוויה שמאיר בחודש תמוז. הוא הפוך, קרו אירועים לא נעימים וצרות בחודש הזה. קרו וקורים, כל מיני דברים לא נעימים. אז למה אומר אריזל, זה יוצא מהפסוק של וכל זה איננו שווה לי? ההסבר הוא כך. למה המן אמר וכל זה איננו שווה לי? הרי אם הוא יסתכל, הוא רואה שיש לו כבוד גדול. הוא רואה שכולם מכבדים אותו. יש לו כסף, יש לו כבוד, והוא קיבל את הטבעת. הרי חזל אומרים, גדולה הסרת הטבעת יותר מ-48 נביאים ונביאות שעמדו להם לישראל. מה שעשתה הסרת הטבעת לא עשה אף נביא בעם ישראל. זאת אומרת, המילה של המן הייתה מילה. הכוח שלו, הכבוד שלו, השם שלו התפרסם. הוא נהיה אדם חשוב, נהיה אדם גדול. יש לו ילדים, יש לו משפחה גדולה. למה וכל זה איננו שווה לי? אומרים חזל, לאמן הייתה בעיה של אגו, גאווה, כבוד. הוא לא היה מוכן שאחד מכל אותם מאות אלפים ומיליונים שמשתחווים, שאחד לא יכנע ולא יכרע ולא ישתחווה, לא יכול להיות דבר כזה. אז זה לא שלמות. עד כדי כך, מה אתה משיגנה? מה אתה משוגע? מה אתה פסיכופת? תראה, כולם קוראים לך. תראה איזה כבוד יש לך. תעביר בשביל אחד, אתה עושה בלגן. כל הגזרה של המן התחילה בגלל אותו אחד. כולם שואלים באמת, אבן עזרא, כולם שואלים. איך מרדכי לקח אחריות כזאת גדולה? על סמך מה? מי יתיר לך להכניס את כלל עם ישראל לסכנה? טוב, זה באיזה שם דרשה לפורים. אבל מה רואים מהמן? רואים מהמן שכל מה שהיה לו לא הספיק לו. לא היה לו טוב. לא היה לו... הוא לא היה שמח בחלקו. ממה זה נובע? מהגאווה. מה קשורה הגאווה לחודש תמוז? קשורה אפלה ואפלה. בחודש תמוז התחילו צרות לעם ישראל. חמישה דברים הראו בי"ז בתמוז. חמישה דברים הראו בתשעה באב. כל האירועים שקשורים לחודשים האלו הם בעקיפין או בצורה ישירה קשורים לחורבן הבית. על אבל בית המקדש. ממה הכל התחיל? אומרים חז"ל, ממידות. קמצא ובר קמצא חרו בירושלים. מה היה בקמצא ובר קמצא? מה היה? כבוד. מה היה? אגו. שנאה. ממה נובעת שנאה? פרשת קורח. תמיד קורח זה בסמוך לתמוז. מתי? קנאה, כבוד. כל זה מתי? עכשיו. אומר, וכל זה איננו שווה לי, זה תמוז. למה? תדע שכל הצרות וכל הבעיות וכל העניינים מתחילים מאיפה? מזה ממה שאדם דורש כבוד וממה שאדם דורש לפתח ולהעצים את האגו שלו. וזה הקשר לחודש תמוז. מה העבודה שלנו בימים האלה? לעבוד על הגאווה. לשבור את האגו. לדבק במידת הענווה. להרחיק את השנאה. להרחיק את השנאת חינם. למה אדם שונא מישהו? בגלל שהוא מתגאה על עצמו. הוא מרגיש שהוא, כולם חייבים לו. חפץ חיים אומר, אדם שונא את החבר שלו, שונא יהודי, כיוון שהוא חושב, הוא מרגיש שכל העולם כולו חייב לו. שכולם צריכים לשרת אותו. שהכל שלו, כמו תינוק, שלי. הוא מחזיק מה שהוא אומר זה שלי, והוא רב עם אחים שלו, כי זה שלי. אותו דבר אנשים גדולים. אנשים גם לכאורה משכילים. זה שלי. הכיסא שלי, הכבוד שלי, כל זה נובע ממידות מושחתות. כל זה נובע ממידת הגאווה, כל זה נובע מדרישה להעצים את האגו שלו, מהכבוד. וזה מביא חורבן על עם ישראל. וזה מה שהיה. זה מה שהיה במעמד, וזה מה שהיה בחורבן בית ראשון, וזה גם מה שהיה בבית שני. אמנם הגמרא אומרת ביום התת עמוד ב', בית ראשון פני מחר עבודה זר גילו שפיכות דמים, ובית שני פני מחר בהמון שנאת חינם, אבל מי שיבדוק וילמד ויעיין טוב במדרשי חז"ל, יראה שגם בבית ראשון הייתה שנאת חינם. רק עיקר העבירה, עיקר התביעה עליהם הייתה על העבירות החמורות. אבל באמת שנאת חינם הייתה גם בבית ראשון. בית שני, נחרב בעוון שנאת חינם, למדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות חמורות. זה פתיח, אולי קצת להבין, לקראת איזה ימים אנחנו באים, מה העבודה שלנו. העבודה שלנו בימים האלה, בחודשים האלה, להכין את עצמנו גם לאלול, אוטוטו אלול, זמני תשובה משמשים באים, סליחות, ראש שנה, כיפור, יום הדין.
עבודה הגדולה היא עבודת המידות. תורה זה דבר גדול שאין כמוהו, תלמוד תורה כנגד כולם ותפילה. הכל טוב ויפה, אבל בין אדם לחברו, עבודה על המידות, בבית, בבית כנסת, בעבודה, בכביש, בכל מקום, זה היסוד של אהבת חינם. רוצים להביא את הגאולה, זה תלוי בנו. איך אמר הרב ניסים יגן, זכר צדיק לברכה? הוא אמר דבר יפה. הוא אמר, אדם שהוא חולה, אז הוא הולך לרופא. הרופא בודק אותו, הוא מבחין מה שיש לו, כשהוא עולה על ה... הוא מזהה את הבעיה, את החולי, אז הוא נותן לו מרשם. הוא צריך לשתות אנטיביוטיקה מסוימת. אם הוא לא ישתה את האנטיביוטיקה הזאת, הוא ישתה אנטיביוטיקה אחרת, זה לא טוב. אתם יודעים, באנטיביוטיקה יש משפחות משפחות. אם זה דלקת ברגל, הוא לא יכול לקבל אנטיביוטיקה של דלקת בגרון. זה יכול להועיל, אבל זה לא לגמרי טוב. כי זה מורכב ממינים, מזן אחר, מחומרים אחרים. לכל עבר, לכל מקום בגוף, יש את האנטיביוטיקה שמיוחדת לו. שלמד קצת יודע. אני לא למדתי, אבל שמעתי את זה ממי שמבין קצת. זה יכול לעזור, זה יכול לרפות, כי סוף סוף זה אנטיביוטיקה, זה בנו על אותו יסוד, על אותו דבר, אבל זה לא, איך אומרים, הנקודתי המדויק לאותו זה. ספציפי שלו, בדיוק. אז אומר הרב יגן, אדם שהוא יודע שהוא חולה, והרופא נותן לו מרשם, נותן לו תרופה, והוא לא ישתה את התרופה, או שהוא יחליף את התרופה בתרופה אחרת, הוא לא יתרפא לעולם. אם הוא לא יתרפא לעולם, כן, אז מה סופו של דבר, כולם יודעים מה יקרה לו. אז אומר הרב יגן, אנחנו יודעים מה אנחנו חולים. אנחנו יודעים מה התרופה. החולי, שנאת חינם. התרופה, אהבת חינם. אם נשתה תרופה אחרת, נתעסק בדברים אחרים, זה טוב, זה עבודת השם. אבל לא נתרפא. זה לא התרופה, זה לא מה שאנחנו צריכים להתמקד. זה לא אנטיביוטיקה המתאימה, זה קצת מרפא, אבל זה לא טיפול שורש. זה סתימה זמנית. ואנחנו עדיין בגלות. ואי אפשר לדעת לאיפה נגיע. אז השם מזכה אותנו בעזרת השם בחודש הזה, בעזרת השם, קצת להתמקד יותר בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בכבוד הדדי. איך אמר פעם הרב יורם אברג'ל, מורנו הרב יורם זצ"ל, הוא אמר שבזמנו שהיינו אצלו בכוללים, אז הוא אמר שחז"ל אומרים שאדם הרים יד על חברו, הוא נקרא רשע, גמרא בסנהדרין נ"ח. אדם הרים, כל המרים יד על חברו נקרא רשע. אומר הבעל שם טוב, אומר, כשאדם מרים יד על חברו, מסתלק ממנו צלם אלוקים. שומע? רשע זה חז"ל אמרו, נפקא מינה לעדות. הרמ"א מביא בהלכות עדות סימן למדלת, שאדם שמרים יד, הוא נקרא רשע והוא פסול לעדות. נפקא מינה לקידושין, שלא לקחת כל אחד שהוא, ברוך השם, חלק לכולם. כן? מצד ימין, מצד שמאל, ברוך השם, הוא יש לו... לא בשוקי האיש ירצה. אז כן? זה צריך נפקא מינה לדעת את זה. אז נכון שהוא רשע, זה הגדרה הלכתית, אבל אומר הבעל שם טוב, תדע, רק להרים יד. זה כבר מדרגה. זה כבר נפילה, לא מדרגה. שמסתלק ממנו צלם אלוקים. אז זה אדם צריך לשים לעצמו לב, לשים דגש בימים האלה, בזה שמתחזק בזה. אוטוטו ימי בין המצרים. ידוע, בבין המצרים יש כמה דברים שאנחנו נמנעים מלעשותם על פי דברי חז"ל. אולי נתחיל קודם כל, במקום הגמרא, נתחיל במדרש. יש מדרש בתהילים על פרק צדיק, יושב בסתר עליון. כתוב שמה, מכתב ישות צהריים, ייפול מצדך אלף ובבא ממניך. אומר המדרש, כתב מרירי שולט בימי תמוז, מי"ז בתמוז ועד תשעה באב, משעה רביעית עד שעה תשיעית. אומר המדרש, ובזמן הזה הוא יכול להזיק לבריות. וכן אומר המדרש, באותו מקום, אומר המדרש, אסור להכות את התלמידים או את הילדים בשעות האלו. למה? מכיוון שבזמן הזה הוא שולט והוא יכול להזיק את הילד. וכן אומר המדרש, לא ילך על האדם בין חמה לצל בימים אלו. למה? מכיוון שבמקום הזה, בין חמה לצל, עומד שם המזיק הזה, הוא יכול להזיק את הבריות. אומר המדרש שפעם אחת היה רבי אבהו בקיסרין, כנראה קיסריה, היה הולך ורואה אבא אחד שהוא בא להכות את הבן שלו עם מקל של עץ. אמר לו, אתה רוצה להרוג את הבן שלך? אמר לו, למה עץ יכול להרוג? אמר לו, מאחוריך אני רואה את השד הזה שהוא מחזיק מקל של ברזל. וכשאתה תקה אותו בעץ,
הוא יקה אותו בר מינן בברזל וימות. ואומר רבי אבהו, במו עיני ראיתי שאבא היכה בנו מכה קטנה, קלה, ומת. מתי היה? בבין המצרים. עכשיו, מה שהמדרש אומר, בין שעה רביעית לשעה תשיעית, דנו בזה המפרשים. מרן זצ"ל מביא בזה מחלוקת גדולה בין הלבוש, רבי מרדכי יפה, הלבוש בסימן תפנון א', לבין האחרונים. האם שעה רביעית זה הכוונה תחילת שעה רביעית, או סוף שעה רביעית? שעה רביעית הכוונה שעה רביעית מהיום. אם היום מתחיל, נגיד הנץ, זה בחמש וחצי, רבע לשש, אז ארבע שעות קדימה, רבע לעשר, תשע וחצי, שעות זמניות כמובן, זה פחות או יותר תחילת שעה רביעית, או שזה סוף שעה רביעית. וגם מה שהמדרש אמר, תשיעית, האם זה תחילת שעה תשיעית או סוף שעה תשיעית? במשך חמש שעות זה ברור. השאלה היא מתחילת השעה עד סוף השעה, מתחילת שעה רביעית עד סוף שעה תשיעית, התשיעית, או מסוף רביעית התחלת תשיעית. אז זה נפקא מינה, או מהתחלה התחלה, יכול להיות, כן? אתה אומר או סוף סוף או התחלה התחלה. אז יש אומרים שזה מתחיל מהסוף, זה שעתיים הפרש, בדיוק. אם אני מתחיל מסוף רביעית, והתחילת שעה תשיעית, אז זה שעתיים, צמצמנו את זה בשעתיים. מחלוקת הפוסקים. יש אומרים כך ויש אומרים כך. מרן כתב בחזון עובדיה לחומרה, מתחילת שעה רביעית עד סוף שעה תשיעית. למה? זה עניינים של סכנה. וחמירה סכנת מייסורה. ולכן בזמן הזה, אומרים חז"ל, הכתב הזה, השם הזה, זה שם שלו, כך הגמרא אומרת, הוא שולט בשעות האלה, ולא ילך, אומרת הגמרא, לא ילך יחידי, אומר המדרש, לא ילך יחידי בשעה הזאת, כיוון שיכול להינזק, וגם לא בן חמה לצל, וגם לא יקו את התלמידים. כן, מאיפה החידוש הזה? כן, החידוש הזה, מרן כתב אותו בתארת הבית לגבי משהו אחר, לגבי ליל תבילה, שאם הבעל נמצא במילואים, אבל פה הוא לא כתב את זה. לא, פה הרב לא כתב, אני אשמח לראות מקור לזה, עד רבה. מכל מלמדי השכלתי, ובפחת מרבי יוסף. כן, הלכה כרב יוסף. כן? כן. כיוון ששם הוא שורק, שם הוא נמצא. עכשיו, הנידון שלא ללכת יחידי, האם זה הכוונה בכל מקום? או שהכוונה דווקא במקום שהוא לא מיושב. לפי הרב ארוך השולחן, זה דווקא במקום שהוא לא מיושב. בחוץ. כל מיני, דרך נגיד בין עירונית כזה, אתה יודע, כל מיני שדות, מדברות, יערות, חורשות, מקומות כאלה, אל תלך יחידי. אבל אם זה בתוך מקום מיושב, בתוך עיר, בתוך המושב, בתוך כפר, כיוון שיש בניינים, הוא לא יחידי, אז יש אנשים. נכון שהוא הולך בדרך יחידי, אבל זה לא נקרא יחידי לגבי זה. הרב התעוררו תשובה, רבי שמעון סופר זצ"ל, שמקום דמו נרצח בשואה, בן גיל 94. היה אחד מגדולי גדולי הדור. הוא כותב שנראה לו להחמיר בכל גוונה. אין במקום מיושב, וכל שכן שלא מקום מיושב, וחמירה סכנתם מייסורה. מרן בחזון עובדיה מצדד להקל. מצדד להקל שדווקא במקום שהוא לא מיושב. אבל אם זה מקום מיושב, דיינו שיש בעניינים וכך יוצא בזה, אומר אין בזה חשש כלל ועיקר. איך נראה השין דלת הזה? אומר שם המדרש, כולו מלא קליפות קליפות, שערות שערות, עיניים עיניים. ככה הוא נראה. בדומה למה שהגמרא בבבא בתרא ט"ז אומרת, שכולו מלא עיניים. אותו פלוני, כולו מלא עיניים לא עלינו. דומה לו. או מהמשפחה שלו כנראה, אחיין שלו, משהו. המשפוחה. אז הוא מסוכן, אומרת הגמרא, צריך להיזהר. מה כמה? הערה יפה, קושייה יפה שאל המנחת אלעזר מונקאץ'. הוא שואל, אם נפתח את הגמרא, זה המדרש, מה שלמדנו עד עכשיו. הוא אומר, אבל בגמרא במסכת פסחים, בדף קי"א עמוד ב', שם כתוב שהכתב מרירי הזה שולט מראש חודש תמוז, מאלף תמוז. הוא אומר, ואם נפתח את השולחן ערוך, בסימן תף קופנון א', נראה, סעיף י"ח, נראה שהשולחן ערוך כתב להחמיר בזה רק מי"ז בתמוז, ולא מאלף בתמוז. והוא שואל המנחת אלעזר מונקאץ', מדוע ולמה השולחן ערוך וכל הפוסקים שדנו בנושא הזה לא כתבו להיזהר מזה מעל לבית תמוז, הרי חמירה סכנת מייסורה. והוא נשאר בצריך עיון. ככה כותב, ככה מקשה הרב מנחת אלעזר. זאת אומרת, לפי הגמרא זה מעל לבית תמוז. לפי המדרש, מי"ז בתמוז. בדרך כלל אנחנו נשענים ונסמכים על הגמרא יותר משל מדרש.
ופה רואים שלא ככה, פה רואים שמי"ז בתמוז. ייתכן שיש כמה סברות להקל, או ספק ספקה בסכנה סגולית, יכול להיות, אבל בכל אופן הוא נשאר בצריך עיון. נפקמינה, שאם אדם יכול להיזהר בדברים האלו כבר מא' בתמוז, ייזהר. זאת אומרת, כבר מעכשיו. א' בתמוז זה היה עכשיו ביום שישי, היה ראש חודש. כבר מאז ייזהר בכל מה שאמרנו. טוב להחמיר כדברי הגמרא, אומר המנחת אלעזר מונקאץ', אף על פי שהפוסקים לא העירו כן. והשולחן ערוך לא הביא כן, אלא הביא מי"ז בתמוז, טוב להחמיר בזה. זה בנוגע לנושא הסכנות. מזה האחרונים התחילו לדון מה יהיה הדין, האם מותר לנסוע לכל מיני מקומות. עכשיו זה קיץ, אנשים רוצים לנסוע, לטייל, הרב יש צימר בצפון, ים, בריכה, רוצים ללכת לשחות, האם מותר או לא. אז כולנו זוכים, כשהיינו קטנים, תמיד סבתא הייתה אומרת לנו, סבתא זכרונה לברכה הייתה אומרת לנו, עכשיו שלושת השבועות לא הולכים לים. זה מסוכן. מסוכן. ובאמת, שגם לא כדאי בתקופה הזאת ללכת לים, למה יש בים עכשיו מלא מדוזות. מדוזות. אתה רוצה לקבל איזה עקיצה? לא כדאי. זה נראה לי משמיים, הקדוש ברוך הוא מסייע ביד הנוהגים כן. אבל הלכה יבשה בשולחן ערוך, לא כתוב שום דבר על זה. כל זה מנהגים שאנשים, אתה יודע, הוסיפו, יש בזה סברה. כיוון שהימים האלה באמת ימים של סכנה, אז ייזהר אדם להיכנס למקום סכנה. בלאו הכי הרי כל הזמן אדם צריך להיזהר שלא להיכנס למקום סכנה. על אחת כמה וכמה בימים כאלו, שחז"ל אומרים שהם ימים של סכנה, וחמירא סכנתא מאיסורא, סכנה יותר חמור מאיסור, כמו שכותב הרמ"א בקט"ז ביורה דעה, שספק סכנה חמור יותר מספק איסור. ספק יש כאן כשר, ספק טרף, זה פחות חמור מאשר ספק יש פה רעל או אין פה רעל, כי זה ספק סכנה. ספק סכנה חמור יותר מספק איסור. לכן, לכל הדברים האלה, זה תלוי יותר במנהגים. ולכן, מי שנהג, נהג. מי שלא נהג, לא נהג. איך? לא דיבר כתוב אלא בהווה, אתה אומר. אין הכנה מי. נכון, נכון. יש סכנות כמו לעשות כל מיני דברים מסוכנים. פעם דיברנו על זה באחד השיעורים. האם מותר לעשות אותם? זה ודאי שבבין המצרים לא כדאי לעשות. כמו לדוגמה, צניחה חופשית. יש כאלה צונחים חופשית כל החיים. הוא רוצה לעשות צניחה חופשית. לא יעשה בימים האלה. גם ככה זה מסוכן. הוא רוצה לעשות כל מיני, זה שקושרים אותו, איך זה נקרא, וזורקים אותו למטה. בנג'י, לא יודע, בנדיט, בנג'י, אני יודע איך קוראים לו. כל מיני כאלה. מה אתה עכשיו, זה מה שחסר לך לעשות? איך תראה את מה דף גמרא, משנה. הוא רוצה לעוף עכשיו בשמיים, כמו... זה בימי בין המצרים לא לעשות. הרבי מלובביץ, זכר צדיק לברכה, היום היה היורצת שלו, ג' בתמוז, זכותו תגן עלינו, אמן. היה מגדולי גדולי מנהיגים, מנהיגי ישראל וגדולי ישראל בתורה, שזכה לרוח הקודש, שהופיע בבית מדרשו, כמו שקראנו ושמענו מאנשים. אומר הרבי מלובביץ' שלגבי ניתוחים, לא עלינו, אם אדם צריך לעבור איזה ניתוח רפואי, משהו, כמובן שזה לא בהול, אם זה בהול, אז פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, פה לא מתחשבים, לא שואלים, מתי שצריך לעשות וכמה שיותר מוקדם, הזריז הרי זה משובח. אבל אומר רבי מלובביץ' שאם אדם צריך לעשות איזשהו ניתוח, ויקבעו לו את הניתוח לשלושת השבועות, אז ככה, מראש חודש אב, ראוי להימנע ולהיזהר. עד ראש חודש אב, אומר אין בזה חשש. אף על פי שזה בתוך שלושת השבועות. מראש חודש אב, כבר כתוב במשנה משנכנס אב, ממעטין, בשמחה. לכן אומר הרב, שם זה כבר יותר חמור. תראו גם, תוקף האבלות והמנהגי האבלות שלנו משתנים לפי התקדמות, לפי איך שאנחנו נכנסים לזמן הזה. ז' בתמוז זה הצום. מתחילים את ימי בין המצרים, השם הפסוק, כל עודפי הישגוע בין המצרים. אחרי זה יש לנו את ראש חודש אב. אחרי זה יש לנו תשעת הימים מראש חודש אב. אחרי זה יש לנו שבוע שחל בו. ואחרי זה יש לנו את יום תשעה באב עצמו. שנה תשעה באב יוצא במוצאי שבת, אז אין שבוע שחל בו, אבל בשנה רגילה, שנה אחרת, אז יש שבוע שחל בו, שם הדינים כבר יותר חמורים, זה כבר דין עד הגמרא, שלא מתרחצים בחמין ואסור לחבס וכל זה. שנה אין לנו את זה, יש לנו הנחה בזה. גם סעודה מפסקת, השנה סעודה שלישית, עוד הנחה ככה, הקדוש ברוך הוא זה. אבל מחפשים רק הנחות אנחנו, מחפשים רק הנחות. יש הנחה? כמה הנחה? תוריד, תוריד, עוד קצת. תכווץ מפה, תכווץ משם. הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים משיח או אתם רוצים הנחות? בסדר, אבל ככה יצא לפי הלוח העברי שלנו. בכל אופן, מראש חודש אב, אומר הרבי מלובביץ' בספר שערי הלכה ומנהג, כמו שהביא מרן בחזון עובדיה, לא לעשות ניתוחים. מכיוון שזה דברי ימים של צער ואבל לחורבן בית המקדש. עוד נושא מעניין שהביא השולחן ערוך בבין המצרים,
על י"ז בתמוז, עד תשעה באב, זה ברכת שהחיינו. המקור של ברכת שהחיינו בימים האלה הוא בספר חסידים, סימן תף תף מם. יהודה החסיד היה תלמידו של רבי יצחק מבינה, בעל האור זרוע. יש ספר אור זרוע, אחד מגדולי הראשונים. בית יוסף מביא אותו, כל הפוסקים מזכירים אותו. הוא היה רבו של רבי יהודה החסיד. רבי יהודה החסיד כתב ספר חסידים. שם הוא מביא הרבה הנהגות, הרבה חסידויות, הרבה הלכות גם, שלמדו את זה, למדו הפוסקים ממנו. אחד מהדברים שהוא מזכיר, הוא אומר שיש חסידים, ככה הוא כותב, שנמנעו מלברך ברכת שהחיינו מי"ז בתמוז ועד תשעה באב. והוא ממשיך, ויש חסידים שבירכו את הברכות האלו בשבתות שבינתיים. כלומר, תיקח את השבתות שבשלושת השבועות האלה, אותם חסידים המברכים שהחיינו בשבתות האלו. כלומר, במהלך השבוע ביום חול לא, בשבתות שבינתיים היו מברכים. כך כותב רבי יהודה החסיד. שולחן ערוך, בסימן תקוף נולי וסייף י"ז כותב, טוב להיזהר מלברך שהחיינו בימים אלו. ימים אלו מתכוון מי"ז בתמוז ועד תשעה באב. עכשיו, מרן לא כתב שאסור, מרן כתב טוב להיזהר. למה? כי המקור זה ספר חסידים. כשאתה פותח ספר חסידים, המקור של הדברים לא כתוב שאסור. כתוב שיש חסידים שנמנעו. הוא אומר שאסור, הוא בעצמו לא אמר שאסור, הוא אמר שיש חסידים שנמנעו. אז למה שהשולחן ערוך טוב אסור? לכן הוא כתב טוב להיזהר. לעומת זאת, רבנו האר"י ז"ל, בשער הכוונות, בדף פ"ט, כתב אסור. אסור לברך שהחיינו בימי בין המצרים. מרן בחזון עובדיה מעריך להסביר שוודאי שאין הכוונה שזה אסור, שזה יש בזה איסור. כי הרי אפילו איסור מדי רבנן אין בזה. אין איזה גמרא, אין איזה חז"ל, לא תלמוד, לא זוהר, שום דבר. זה רק חסידים שרבי יהודה החסיד מעיד עליהם. אין איזה מקור בש"ס או ברם בשולחן ערוך. הכוונה בדברי, בתלמוד. לא בבבלי, לא בירושלמי, לא בזוהר, לא במדרשים. זה רק חסידים שהם נמנעו, אז בסדר. אבל לומר שזה אסור, אי אפשר לומר שזה אסור. לכן, כל ההתייחסות להלכות של שהחיינו, זה אחרי שאנחנו יודעים שאין איסור. רק טוב להיזהר, כלשון מרן. לכן הוא אומר, גם מה שהאר"י"ל כתב בשאר הכוונות, אסור, לאו דווקא הוא. ואחר כך כותב הרב, שוב מצאתי, בכתבי יד של הבן של רבי חיים ויטל, זה מהרשו, רבי שמואל ויטל, שהוא בעצם סידר את כל כתבי אביו, רבי חיים ויטל, ושם, בכתב יד אצלו, לא כתוב אסור. כתוב, טוב להימנע, ראוי להימנע, לשון כזאתי. כלומר, רואים שבאמת, גם הלשון של האר"י"ל על אסור, זה לא אסור ממש. לפני כמה שנים פגשתי חכם מקובל אחד, תמיד חכם גדול, באמת מקובל, מקובל אמיתי. למה אמיתי? כי יש הרבה לא אמיתיים. יש מקובלים, מקופלים, מקופלת, יש הרבה. הם מקבלים קבלות, לכן הוא מקובל, יש לו הרבה קבלות, אבל לא מקובל אמיתי. תשאל אותו תורה, הלכה, הוא לא יודע. אגיד לך, יש כמה מושגים בקבלה, כמו אחד שמתלהב, שיש חוכמה בבינה, ויש זון, כל מיני מילים, כאילו הוא מקובל. אני אבוא לספר לך איזה סיפור, ראיתי, חלמתי, כמה מילים בקבלה, וכאילו מושגים בקבלה, כאילו הוא נהיה מקובל אלוקי. זה טשטוש המושגים בדורנו. אז הוא מקובל אמיתי, החכם הזה, והוא אמר, שאלתי אותו את השאלה הזאת, אמרתי לו, מה הרב אומר? מה שכתב האר"י"ל בשער הכוונות? אמר לי, אתה לומד שער הכוונות? אמרתי לו, לא, חכם עובדיה הביא בחזון עובדיה שער הכוונות. האם מה שכתב האר"י"ל אסור, זה אסור? אז הוא אומר לי, כן. אנחנו בקבלה אוחזים שזה איסור ממש. אבל אמרתי לו, הרב, איך אפשר לומר שזה אסור? הוא אומר לי, על פי הקבלה זה איסור. זה מרן העובדיה חולק, לא מסכים. גם על פי הקבלה אי אפשר לומר שזה אסור. למה? כי איפה ראינו בקבלה שאסור? מה שהאר"י"ל כותב אסור, תסתכל על המקור של הדברים. יש זוהר? אין זוהר. גם לקבלה צריך שיהיה ראיות. מה המקור? חסידים של רבי יהודה החסיד. הם לא יכולים לאסור איסור על כלל עם ישראל. אלא אם כן יש להם ראיות בתלמוד או בזוהר. לכן הרב פשוט לא הדבר שאין בזה איסור, רק ראוי וטוב ונכון להיזהר. נפקא מינה שאם יש איזשהו סיבה להקל בדבר, לעניין ברכת שהחיינו בבין המצרים, אפשר להקל. לכן הרב הקל בכל מיני מצבים כמו, לא ראש חודש, כמו שבת זה ודאי שמותר לכתחילה בפני עונג שבת, מאה ברכות ועוד ועוד ועוד, מעוברת, חולה שאין בו סכנה, או פרי שזמן הימצאותו לא נמצא מוגבל, לא נמצא הרבה, למרות שם יש מקררים, אז אפשר לשמור אותו, אבל לא יודע, לא יצויר כאלה, כל מיני מקרים כאלו ואחרים, שאתה יודע שזה יגביל אותנו קצת מצד הברכת שהחיינו, אומר עובדיה תברך. בפרט שהתז בתף קופנון א' והתרומת הדשן רבי ישראל ישראלן חולקים על השולחן ערוך, חולקים על רבי יהודה החסיד.
הם אומרים, מה פתאום? אין כזה דבר. למה? קיים אלן, במסכת יום הלמד ג' עמוד א', כתוב, ושמרתם את המצות. אל תקרא מצות, אלא את המצוות. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. כבר באה לידך מצווה, תברך שהחיינו. זה מצווה. כותב המרן החידה, בשו"ת יוסף אומץ, סימן נ"ו, בשם הרב כנסת הגדולה. אומר, אדם שיש לו אפשרות לברך שהחיינו, ולא מברך שהחיינו, עתיד ליתן את הדין. מה קרה? שהחיינו, מה קרה? רב, מה הפנאטיות הזאת? הוא אומר, יכולת לשבח את הקדוש ברוך הוא ולא שיבחת, להודות לשם יתברך, שהחיינו והקימנו, הגענו הזמן הזה. תראה כמה צרות יש בעולם. תראה כמה אנשים מהקורונה מתו, ממחלות מתים. ואתה ברוך השם זכית, אנחנו ברוך השם זכינו, תודה לשם, ואתה לא מברך, עתיד ליתן את הדין. הקדוש ברוך הוא נתן לך חיים, למה? כדי שתודה לו, כדי שתברך אותו. אז לכן אומר אתה אז, קיים עלן, מצווה בעלתך תחמיצנה. ועוד, יש גמרא ביבמות למתת. גמרא אומרת, מה הדין אם אדם לא עלינו נפטר בלא בנים, אז צריך לייבם את אשתו, באופן שיש אחים. על מי מצווה לייבם? אומרת הגמרא על האח הגדול. על האח הגדול בין האחים, הוא יש לו מצווה לייבם את אשת אחי ולהקים לו זרע. ומה הדין אם האח הגדול, אומרת הגמרא, נמצא במדינת הים, חוץ לארץ. הלך שם לבורסת היהלומים, אני יודע איפה, בהונג קונג, במנהטן, נתקע שם. שאומר לו, תבוא, דחילק, תבוא. אחיך נפטר, תבוא לייבם. הוא אומר, יש לי פה איזו עסקה חשובה, אני עסוק עכשיו. האם נמתין לו? נגיד, יש מצווה לייבם באח הגדול? או שניקח את אחד הקטנים, לא, תשמע, בוא, אתה כבר פה, יאללה, תייבם. היום לא עושים ייבום, אבל אז שהיו עושים ייבום, אז תייבם. אז... מה? היום? אפשר לעשות, דעת השולחן ערוך שכן. ודאי שכן, זה דעת מרן. ומרן ברבי עומר כותב שהוא החזיר עטרה ליושנה גם בדבר הזה. שלא יקום ולא יהיה, אבל מרן מספר שהוא הגיע לבתי הדין, הוא ראה שלא נותנים לעשות ייבום, רק חליצה. אמר להם למה? כדברי הרמה. אמר להם הרמה זה אשכנזים יוצאים ביד רמה. ספרדים קיבלו הוראות מרן. מרן כותב באבן העזר, בסוף אבן העזר, שאפשר לייבם. מחלוקת בגמרא, חכמים ואבא שאול במסכת יבמות, אם הייבום הוא לשם שמיים, או לשם נוי, או לשם יופי, ואם הוא לא התכוון לשם מצווה, אבל להלכה למעשה, גם אם התכוון לשניהם יחד, נקרא ייבום. לכן השולחן ערוך כתב שאפשר לייבם, ומרן התעקש על זה. והיה כמה וכמה פעמים שעשו ייבום. אבל בכל אופן, לא מחכים לאח הגדול. למה? מצווה לייבם באח הגדול, אומרת הגמרא, שהוא מצווה לא משהינן. להשות את המצווה לא משהים. יש מצווה לייבם עכשיו, עכשיו שייבם. אז אומר אתה אז, למה שנגיד לוקח את הפרי הזה, תכניס אותו למקרר או שתחכה עוד שלושה שבועות ברך עליו שחיינו. שהוא מצווה, לא משינן. אומר המגן אברהם, מה הבעיה לברך שחיינו בימים האלה? כתוב, שאתה אומר שחיינו וקימנו והגיענו הזמן הזה, לזמן הזה. מה זה הזמן הזה? עכשיו בין המצרים. אומר המגן אברהם, זה זמן של פורענות, של צער, של לב על חובן בית המקדש. אומר הגרא, וגם זה אני לא מבין. הגאון מבין החולק על המגן אברהם, למה? אומר וכי מי עדיף מאבל לא עלינו, לא על אף אחד מעם ישראל, אבל, גמרא בברכות נ"ט עמוד ב' אומרת, שאם אביו נפטר והשאיר לו ירושה בלי אחים, בלי שותפים, מברך שהחיינו. מברך דן האמת על אביו שנפטר, ושהחיינו על הירושה. באותו רגע, איך הוא מברך שהחיינו? הוא אבל. עכשיו, עכשיו, ביום הראשון של האבלות, שיש אומרים שהוא דאורייתא. אומר הגר"א, מה אתה רואה? ששהחיינו לא קשור לאבלות. אז כל ש... אז אתה רוצה להגיד, מכיוון שמה, שזה כללי. זה אבל כללי, אז לכן של החמיר. אבל סוף סוף זה אבלות ישנה. אומר הגרא, אם באבלות חדשה מברך שהחיינו, למה על אבלות ישנה לא מברך שהחיינו? ואף על פי שזה כללי, רבי בן ציון רוצה להגיד, זה לא ראיה. בין המצרים זה אבלות כללית של כלל עם ישראל. אבל פה זה אבל דיחיד. ככה הגרא מבין. הגרא אומר שאין חילוק, כי זה אבלות חדשה, כל שכן אבלות ישנה, והוא חולק על המגן אברהם. אז גם התרומת הדשן, וגם התז, וגם הגרא, חולקים על המגן אברהם. ולא לא מסכימים עם ההלכה הזאת. לכן הם כותבים שאדרבה, צריך לברך. ושיהיו מצווה לא משינה, ומצווה בא לידך אל תחמיצנה, ויברך שהחיינו. הקמרן כתב בחזון עובדיה, מכיוון שהשולחן ערוך כתב טוב להיזהר, אז אתה רואה שמרן חשש לרבי יהודה החסיד בספר חסידים. אז הרב אומר כמו ספק ספקה. ספק, אה? או השבת, ודאי שאפשר, כי ספק הלכה כמו השולחן ערוך. ואם תרצה לומר, כמו התז, והגרא והתרומת הדשן, אם תרצה לומר כמו השולחן ערוך, ספק שמה הלכה שבשבתות שבינתיים,
אין בעיה, כי גם רבי יהודה החסיד שכתב שיש נמנעים מלברך, הוא המשיך ואמר שיש חסידים שבשבתות שבינתיים מברכים שהחיינו. כל זה לגבי פרי. לגבי בגד, אומר הרב בספר יוסף אומץ יוספה, הוא כתב שראוי ולהימנע מללבוש בגדים חדשים גם בשבתות אחר ראש חודש אב, כי מי שהכנס אב ממעטים בשמחה. אז שבתות אפשר, כמו שלמדנו מקודם. אומר הרב, מי ראש חודש אב, ראוי להחמיר גם בבגד. אבל עד ראש חודש אב, אפשר ללבוש בגד חדש, ועדיף לכתחילה שזה יהיה לכבוד שבת. כניסת שבת, זה כבר נקרא שזה לשבת. שים את החולצה עליו, או את החליפה עליו, וברך שהחיינו. מה שראוי, מה שאפשר להימנע מלקנות עכשיו, יימנע. עכשיו תדעו, באופן כללי, אין איסור לקנות בגדים בבין המצרים. הרבה אנשים נוהגים שלא, כמו המנהגים שאמרתי לך מקודם. נמנעים מלקנות בגדים חדשים, לא הולכים לכל מיני מקומות, בסדר, זה מנהגים טובים, אבל תדעו, הלכה זה לא ככה. הלכה, עד ראש חודש אב, מותר לקנות. הלכת כמה וכמה, אם יש כל מיני סיילים, כל מיני מבצעים, כל מיני מחירות וכאלה, שוודאי שאפשר לקנות. למה? זה נחשב דבר העבד. מה זה יותר חמור מחול המועד? שבחול המועד יש איסור של מלאכה, של עבודה, ואף על פי כן אם זה דבר העבד, זה מותר, לאחת כמה וכמה כאן, שזה רק מנהגים באלמה. אז מה אסור לקנות בימים האלה? מה איסור לקנות? ושנכנס אב ממעטים בשמחה, מסבירה גמרא בתענית כ"ט, שמחה של מצווה, דהיינו חתן וכלה. כל מה שקשור לחתן וכלה, משנכנס אב, ראש חודש אב, ואילך, זה להימנע מלקנות. אבל כל מה שלא קשור לחתן וכלה, בגדים. אדם צריך איזה בגד, איזה מכנס, איזה חולצה, משקפיים, מגבעת, נעליים, אני יודע מה, רכב חדש. צריך להחליף את הרכב שלו. הרכב מקרטע, לא אני יודע מה, או שיש לו איזו הזדמנות, יש לו איזו אפשרות להחליף לרכב יותר טוב. קל וחומר דירה, כי דירה זה לא סתם פינוק. בדרך כלל שאדם עובר דירה, זה או שהוא מקבל מפתח, הוא קיים מצוות יישוב ארץ ישראל. מצוות יישוב ארץ ישראל, מצוות עשה מהתורה. הרמב״ם כותב שאם בא גוי ביום שבת ורוצה למכור את הדירה שלו בארץ ישראל, מעלה או לא באונו, כלומר בגיטין תפחת, עושה איתו חוזה ביום שבת. יש נדון בפוסקים, מי יכתוב, יכתוב בלעז, יכתוב בשינוי, לא, בסדר. אבל בשבת מותר לו לעשות חוזה עם הגוי, למה? כדי לבדות את האדמה מהגוי. תראו מה זה מצוות יישוב ארץ ישראל, מצווה גדולה מאוד. מצוות עשה, לדעת הרמב״ם, מצוות עשה מהתורה. הרמב״ן חולק, אבל הרמב״ם סובר שזה דאורייתא. אז זה דירה, אין בעיה. ואם זה שכירות, האדם לא מתפנק בשכירות. לפעמים אין לו ברירה, הוא צריך לעזוב כאן, כי נגמר לו החוזה, הוא צריך לעבור לדירה אחרת. אז כל הדברים האלה זה מותר. כל הדברים האלה מותרים מבין המצרים. קניות, בגדים, מותר כמו שאמרנו. מי שרוצה להחמיר, אשריך, תחמיר, תבוא עליך ברכה. אדם שרוצה לקנות כל מיני כלים לבית, או רוצה לקנות שעון, או רוצה לקנות, אני יודע מה, ארון, ארון בגדים, ארון ספרים. כל מה שזה צורך ממש חשוב, וזה מפריע לו, קרטונים בבית, לא יודע מה, כל מיני יושעי, קדושת הספרים, ספרי קודש כמובן, כל כיוצא בזה, מותר לקנות את זה. אם הוא רוצה להימנע, תבוא עליו ברכה. זה כבר מנהגים. אי אפשר לבוא ולומר שאסור. שאומר לכם שזה אסור, זה לא נכון. אין לה. מה? מה? אז אמרנו, יחמיר ללבוש בשבת. לכבוד שבת קודש ילבש את זה. ומי ראש חודש אב לא ילבש גם בגד. הרב כתב שנכון להחמיר כמו יוסף יוסף, יוסף אומץ יוספה. רכב חדש, יש לו עכשיו איזו עסקה שיקנה. קל וחומר שזה לפני אב, לפני ראש חודש אב. לפני ראש חודש אב זה יותר קל. למרות שזה בין המצרים, אבל זה עדיין אין איסור. הוא לא סתם מתפנק בזה. ואם הוא רוצה להחמיר, עוד הפעם אני אומר, שיחמיר תבוא לברכה. אבל להגיד שאסור, לא ראינו שאסור ולא שמענו שאסור. גם תסתכלו בחזון עובדיה של הרב, הוא לא כתב שאסור. נמנעים, נמנעים, הכוונה זה המנהג. שחלק נמנעים ולא קונים, ככה מנהג שלהם ומחמירים, בסדר, תבוא עליהם ברכה. אבל אי אפשר לומר שאסור. בנוגע לפירות חדשים לילדים קטנים. אם לגדולים אמרנו שמעיקר הדין אסור, אין איסור, קל וחומר שמותר לתת לילדים לברך על פרי שהחיינו. בפרט שזה לא איסור, אלא זה רק מנהג. ולמדנו מי שזוכר, שאף על פי שהשולחן ערוך כותב, בסימן שמ"ג הלכות שבת, שאסור לתת לקטן איסור בידיים, ואפילו איסור דרבנן, אסור להרגיל ילד קטן בחילול שבת. אתה רואה ילד שמחלל שבת, זה הילד שלך, אתה צריך לחנך אותו, אסור לך לשבת. קל וחומר, בטח ובטח שאסור לך לתת לו בידיים מוקצה. אפילו שמוקצה זה דרבנן. זה לא מהתורה, אבל אסור לך לתת לו בידיים. אז איך כאן מותר לי לתת לו פרי חדש לברך שהחיינו? התשובה, כי זה לא איסור. זה רק מנהג בעלמא. כל דבר שהוא מנהג מותר לי לכתחילה לתת לו בידיים.
מי שזוכר, לפני פסח למדנו שגם למחמירים שלא אוכלים אורז בפסח, כמו האשכנזים, כמו חלק מהמרוקאים, מכל מקום, גם להם מותר לתת לילדים שלהם אורז. למה? כי זה לא איסור, אורז הוא לא חמץ. אז מותר לתת בידיים לקטן לאכול אורז. הם לא עושים את זה, חנו אשכנזים לא עושים את זה, כי מבחינתם אורז זה כחמץ, הם מגדירים אותו כמו חמץ ממש, למרות שזה לא להלכה. אבל ככה הם מגדירים על פי המנהג שלהם. בסדר, ודאי שיש להם מקורות, יש להם מה שסמוך, ביאור הלכה בסימן תפנון ג' ועוד. אבל להגדיר את זה כמו חמץ זה לא. לכן כותב הרב, גם לאחינו אשכנזים יהיה מותר לתת לילד לאכול אורז בידיים. להגיש לו אורז, כך תאכל. מה זה, זה נבלות הטרפות? מה זה שקצים ורמסים? אמור ואמרתי, ועמוד קופי ד' להזיר גדולים על קטנים. מה צריך להזיר את הגדולים הקטנים? שהגדולים לא ייתנו איסור לקטנים. מה כתוב בגמרא? איסור. אבל מנהג הוא לא איסור. נכון שנוהגים לאסור, אבל זה השורש שלו זה מנהג, זה לא איסור. לכן כותב הרב בשם אגודת אזוב, סימן י' ב' י' ג', שכל מה שהוא מנהג, מותר להורים לתת לילדים. יש נושא של חינוך, יש נושא של הנהגה. הנושא אחר, כל אחד יעשה שאלת רב, לפי הרב שמכיר אותו, איך להתנהג ואיך לעשות. אבל איסור, אין בזה איסור. אותו הדבר, דן רבנו אחידה, בתשעת הימים. בתשעת הימים לא אוכלים בשר. חוץ מראש חודש. ראש חודש עצמו מנהג הספרדים ועדות המזרח שאוכלים בשר. בלילה וביום. אבל בתשעת הימים, שאר הימים, לא אוכלים בשר. שבת, שבתשעת הימים מעלה על שולחנו כסעודת שלמה בית מלכותו. שהיה אז בזמן שהיה מלך, בשר ויין, חופשי חופשי. אבל ביום חול לא אוכלים בשר. לא בשר עוף ולא בשר בהמה. ונהגו להחמיר, אומר מגן אברהם, גם בתבשיל של בשר. תבשיל של בשר זה רוטב בשרי. הוא הוציא את הקציצות, נשאר רק הרוטב הבשרי. גם בזה נהגו להחמיר. גם בזה נהגו להחמיר. עכשיו, הילד הקטן רוצה לאכול בשר. אבא, אני רוצה שניצל. אבא, אני רוצה איזה קציצה. אבא, אני רוצה לאכול. אנחנו לא אוכלים, אבל. האם מותר לתת, להגיש לו, למזוג לו אוכל שהוא בשרי בתשעת הימים? הרב חידה בברכי יוסף כתב שתלוי בהבנת הילד. אם הוא ילד פיקח שמבין בענייני חורבן הבית, תגיד לו, היה בית מקדש, והאויבים נכנסו להיכל ושרפו את בית המקדש, ויש לנו צער, וכמה החשיבות והמשמעות שלה, לא צריך עכשיו את המדרשים, כן? באופן כללי. הוא מבין עניין, אז הוא אומר, אחידה אסור לתת לו. הוא כבר מבין עניין, אז הוא בכלל המנהג, בכלל האיסור. אבל אם הוא ילד קטן שהוא לא מבין, אז כותב הברכי יוסף, מותר לתת לו. מרן לא מסכים עם אחידה. מרן כתב, הרי זה סך הכל מנהג. למה להחמיר ולעשות חילוקים? זה סך הכל מנהג באבלות ישנה, לכן אומר הרב, מצד הדין, הלכה יבשה, עד גיל 13 מותר להגיש לו בשר. בפועל, אנחנו לא עושים את זה. אנחנו לא נותנים לילדים קטנים, אומרים לו, לא, תשעת הימים לא אוכלים בשר. למה? מותר. אלא מה? יש קצת הנהגה, קצת השקפה, רוצים שגם הם ירגישו, כן? אז אכן נותנים להם, אבל מי שואל הלכה יבשה, מותר. דווקא מינה, אם יש איזה יהודי, משפחה שמתקרבים לתורה, למצוות, הם ממש ממש בחיתולים. על ההתחלה. עכשיו, אם תבוא להם עם גזרות אנטיוכוס, וכל מיני גזרות קשות, כן? אז זה, שמה, אז לא הרב, זה כבד עלינו וזה. אז אפשר לפעמים להעלים עין. מותר, מותר. תנו לילד לאכול בשר, תנו לילד לאכול שניצל, תעלים עין. זה הנהגה. זה לא הלכה, כי הלכה מותר. אין שום איסור להגיש לקטן את הבשר. כמובן שאם אדם בירך על בשר בתשעת הימים, יתאם מהבשר. קל וחומר הוא מבשר וחלב, כל שכנו, ולפני התפילה, לפני הבדלה שטוען, כל שכנו הוא כאן. למה? קודם כל, ברכה לבטלה. שניים, מה אמרנו מקודם? זה סך הכל מנהג. כיוון שזה סך הכל מנהג, זה הרבה יותר קל ממה? מאיסור. אם בבשר וחלב שזה איסור, אתה אומר שהיא מוטה בתוך ששעות התעם, גם בגלל שזה ברכה לבטלה, גם בגלל שיש מתירים, כן, כל שכן כאן. כיוון שזה סך הכל מנהג בעלמה, אין מקום להחמיר בזה אלא איתם. ובין המצרים, מנהג טוב וקשר, כותב האריז"ל בשאר הכוונות, לשבת על הארץ ולומר תיקון חצות. מיום י"ז בתמוז, כולל הצום, כולל אותו יום, חצות היום, 12:40 בערך 12:45, חצות היום יישב על הרצפה, שים איזה בגד, איזה מחצלת, איזה משהו, או שיהפוך את הכיסא, ויישב נמוך פחות משלושה טפחים, ויקונן ויצטער על חורבן הבית. מנהגנו לומר תיקון רחל, כך כותב האריז"ל. והוא מועיל הוא מסוגל מאוד לנפש האדם, כך כותב הארי הקדוש. משנה ברורה כותב בסוף סימן תקנ"א כמה זמן צריך לערוך את התיקון חצות הזה,
הוא אומר, כחצי שעה. אין לנו זמן. רבנו, המשנה ברורה, תמחל לנו. חפץ חיים, תסלח לנו. אין לנו זמן. אנחנו עטרודים, עסוקים, אנחנו קטנים, אנחנו... מכילה, רבנו, החפץ חיים. אנחנו עושים תיקון חצות, 5 דקות אולי, וזה אנחנו יוצאים ידי חובה. בסדר? אומר, חסידים ואנשי מעשה, כמו חצי שעה, כך הוא אומר המשנה ברורה. וכל המרבה, הרי זה משובח, להאריך ולכונן ולהצטער חורבן הבית, זה דבר גדול. הקאריזל אומר, זה תיקון חצות של היום. וכל שכן תיקון חצות של לילה. למה זה כל שכן? כי כל השנה האדם צריך לומר, הנהגה טובה שאדם יאמר תיקון חצות. על אחת כמה וכמה, בימים אלו, שמתאבלים ומצטערים על בית המקדש, שעל אחת כמה וכמה יאמר תיקון חצות בלילה. אבל בלי קשר לתיקון חצות של הלילה, יש לנו גם תיקון חצות של היום. מתי זמנו? מחצות היום עד השקיעה. חכם אחד ראיתי באיזה קובץ, כתב שיותר נכון לומר שמחצות עד מנחה קטנה. ככה הוא כתב. אבל לא כולם הסכימו איתו, לכן אפשר להקל, תחילה, לומר תיקון חצות במין המצרים, מחצות היום ועד השקיעה. בערך זה יוצא מרבע לאחד נגיד, פלוס מינוס, עד השקיעה, 7:45, 7:50, עוד מעט זה יהיה גם יותר. זה יעלה עוד קצת. אז עד שעה כזאת מאוחרת אפשר. לא הספקת בחצות היום? תעשה אחר כך. הכי טוב, הכי מובחר, זה חצות היום ממש. בחצי שעה ראשונה של חצות היום, 12:45 עד 13:15. זה הזמן הטוב ביותר על פי הקבלה. אבל אם הפסיד, פספס, עובד, בכביש, מה יעשה? נרדם, אחרי לילה, יקום, יעשה, יש לו עד השקיעה. חבל לאבד את זה. וזה גם הוכחה לקדוש ברוך הוא, שאפילו שכל השנה אנחנו רוצים לעשות תיקון חצות, ואנחנו לא עושים, כי קשה לנו. אנחנו עייפים, עובדים, לקום באמצע הלילה, זה לא קל. הנה, עכשיו זה באמצע היום, הנה, אתה רואה הקדוש ברוך הוא, יש לנו עכשיו אפשרות, הנה, עכשיו אנחנו עושים תיקון חצות. מעלתו גדולה מאוד, האריז"ל אומר שזה מאוד מאוד מועיל לנפש האדם. למרות שלא צריך לעשות את זה בשביל נפש האדם. צריך לעשות את זה באמת, כי אנחנו בצער, תראו את המצב של עם ישראל. חורבן בית ראשון ובית שני, מה עברנו, איזה טלטלה קשה בחודשיים האחרונים, איזה אסונות פקדו את עם ישראל, איזה צרות, איזה דברים. לא יאומן. לא יאומן מה שקורה. ועוד ועוד הרבה דברים. והמבין מבין, וזה לא דבר פשוט. לא דבר פשוט. לכן, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאולנו, וכמו שפתחנו בתחילת השיעור, להרבות באהבת חינם. להתחזק, לחשוב טוב על כל אחד. מאיפה מתחילה אהבת חינם? ממחשבה. להרים ידיים זה כבר, איך אומרים, זה כבר המחמיר של המחמירים. והגיע להרים ידיים. חס שלום לנבל את הפה, זה עוד יותר חם. זה מתחיל מהמחשבה. אתה חושב, אחרי זה אתה פותח את הפה. אתה חושב, אתה מתחיל להרים ידיים. חס ושלום, פה אף אחד לא חשוד, כן, לא להרמת ידיים, לא מפל, אבל מדברים את הדברים לתועלת, לחיזוק. קודם כל, לחשוב טוב. לחשוב טוב על כל אחד. ברגע שאדם חושב טוב על כל אחד, כבר ההסתכלות שלו היא טובה, חיובית. תנסה למצוא, לדון אותו לכף זכות, למצוא בו נקודה טובה. ומכאן ואילך, זה, בעזרת השם יתברך, יכול רק להועיל. רבי נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן ברש פ"ב באזמרה, הוא כותב שבאמת הדבר מעלה אותו מקו חובה לקו זכות. כלומר, זה לא רק המחשבה שלנו זהו. זה לא רק זה, אלא במציאות הוא אומר, בפועל, במציאות, אתה תראה שהבן אדם הזה, שדנת אותו לקו זכות וחשבת עליו טוב, שבאמת הוא עלה מקו חובה לקו זכות. הוא השתנה. הוא השתנה. הכל השתנה פתאום. המעמד שלו הכל השתנה. איך יכול להיות? לא יודע, ככה זה עובד. אני חושב שתוקף המחשבה הוא חזק מאוד. המחשבה של יהודי יכולה לשנות את המציאות. זה מובא בספרים. מצטרף, נכון? מחשבה טובה, קדוש ברוך הוא מצפה לבעשה, נכון? בכל אופן, זה החיזוק של הימים האלה של בין המצרים. יש עוד בבין המצרים כמה דברים שצריך לשים לב אליהם. הנושא של, דיברנו על זה קצת מקודם, הנושא של ים ובריכה. עכשיו, הרבה ילדים רוצים ללכת לים. שילדים רוצים ללכת לבריכה. אם נהגו בבית לא ללכת, לא הולכים. אבל אם לא נהגו, אפשר ללכת, בתנאי שלא יהיה מקום מסוכן. זאת אומרת, בהשגחה, זה לא מקום מסוכן. אותו דבר בריכה. עם השגחה של מבוגר, ומקום לא מסוכן. לא בריכה של, של מים עמוקים, כי יש בזה סכנה. לצערנו הרב, אנחנו שומעים בקיץ, כמה קוראים אסונות, לא עלינו, שלא יקרו, שילדים טובים בכל מיני דירות פרטיות, או בכל מיני בריכות פרטיות, או בשם יציל. אז לכן, אם יש צורך, וההורים מבינים שכן,
לעשות את זה כמובן בזהירות גדולה מאוד מאוד מאוד, לנקוט בשני זהירות, שחס ושלום לא עבור למקום סכנה. האם מותר לעשות שייט בכנרת, שייט בים, בימים האלה? בעיקר הדין מותר. רק ראוי להימנע מלעשות טיולים. למה? כי זה צער על בית המקדש, זה לא הזמן, ונכון להימנע מכל מיני הנאות. זה לא הלכה, זה הנהגה. זה נקרא לסגף את עצמו, למנוע מעצמו הנאות. כן? הכל מה שקשור לחיובים על פי התורה, כן? כל מיני דברים שאדם חייב בהם על פי התורה, אז אסור לו להימנע מהם. זה קשור גם למה שאמרנו מקודם ברכת שחיינו. נגיד עכשיו יש פדיון הבן, צריך לברך שחיינו אבי הבן. ברית מילה, לברך שחיינו. נגיד לא, נמנעים לברך שחיינו בבן היצרים, מה פתאום? אתה חייב לברך שחיינו, חובה עליך. בזה לא שייך להגיד אני מסגף את עצמי. זה מצווה מדרבנן, מצווה מדברי סופרים, הגמרא במסכת שבת קל"ז עמוד ב' אומרת שאבי הבן וברך שחיינו בברית. אותו הדבר, גמרא בפסחים קכ"א עמוד ב', בסוף הגמרא, סוף מסכת פסחים. אבי הבן וברך שחיינו בפדיון. זה חיוב שמוטל עליו, וזה לא שייך. ומה שייך סיגוב, ומה שייך להחמיר, ומה שהוא עדיין בגדר המנהג. וזה אתה יכול להחמיר. נהגו שלו, מעיקר הדין מותר, תנהג שלו. מה שאתה יכול, מה שהוא חיוב על פי הדין. לכן הרב כתב, לגבי פירות בשבת, חתחילה שיוכל. למה? כי יש לנו מצוות עונג שבת. ולהרבה פוסקים עונג שבת היא דאורייתא. הכותב יונתן בן עוזיאל, ושמעו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת, הוא כותב, למעבד תפנוקין בשבתה. לעשות תפנוקין בשבת. כך הוא מסביר שזה מה שהתורה אמרה, זה מה שהשם יתברך אמר בתורה. רואים מכאן שזה דאורייתא. הריב"ש כותב בתשובה בסימן תקי"ג, הבן יצחק בר שישת כותב שעונג שבת דאורייתא, שנאמר שם בישעיה הנביא, אם תשים משבת רגליך עשות רצה ביום קודשי וקראת לשבת עונג קדוש אדוני מכובד וכיבדתו מעשות דרכך מצוך חפצך ודבר דבר, אז תתענג על אדוני והרכבתיך אמרת הארץ ואכלתיך נחלת יעקב כי פי אדוני דיבר. אומר הריב"ש, מה זה כי פי השם דיבר? השם דיבר ואמר שאז תתענג על השם אלוקיך. אז השם אמר שזה דאורייתא. כי פי השם דיבר. אומר הריב"ש, כתוב בפסוק, כי פי השם. השם אומר אז תתענג בשבת קודש. אז עונג שבת זה דאורייתא, ככה הוא כותב. ובאמת בחזון עובדיה, שבת חלק ראשון, מרן כל השנים היה מסופק. מביא ראות לכאן ולכאן עם עונג שבת דאורייתא דרבנן, בחלק א' הכריע שזה דאורייתא. וגם כאן, בבין המצרים, הרב כותב, אחרי שהוכחנו שעונג שבת הוא דאורייתא, לכן אין בכלל שאלה לגבי פירות בשבת. בזה אין להחמיר. וגם יש עוד נושא של 100 ברכות בשבת. אתם יודעים, הגאון האדרת, רבי אברהם דוד תאומים, זצ"ל, היה רב גדול בירושלים, הגאון עולם, חיבר קרוב ל-100 ספרים. ענק שבענקים. הוא היה מברך ברכת האילנות דווקא ביום שבת. הפוסקים דנים, האם בשבת מברכים ברכת האילנות, או מברכים ברכת האילנות, מברך דווקא בשבת. למה? משום 100 ברכות. אז פירות, שהחיינו, שאתה מרוויח עוד ברכה ודאי. עוד דבר יפה, כתב הרב בחזון עובדיה, הרואה את חברו החביב עליו, מברך שהחיינו. אתם יודעים, יש הלכה כל השנה. אדם שלא ראה את החבר שלו 30 יום, לא פגש אותו, והוא חבר טוב, חביב עליו. אם זה אחד שהוא לא רוצה לראות את הפרצוף שלו, אז זה לא מברכים שהחיינו. זה, איך אמר לי, לא בא לי טוב. לא בא לי טוב בפרצוף שלו הרב, לא בא לי טוב. אבל אם בא לו טוב, חבר טוב, חברים טובים, גדלו ביחד, אני יודע מה, לא נפגשים הרבה, פתאום הוא רואה אותו, שמח בו. ואתה זה יצא, מברך שהחיינו, בשם ומלכות, ברוך אתה השם, נוקרים לך עולם שהחיינו, כי מה נוגענו זמן הזה. לאו דווקא חברו, חקרו משפחה, בטח ובטח ההורים שלו, הוא שמח לראות אותם, אחים, אחיות, וזה. אבל מה יהיה הדין בבין המצרים? רואה את החבר שלו עכשיו בבין המצרים. עבר 30 יום, יברך או לא יברך? יברך. למה? כמו פירות. והוא שמח בזה, הוא מקיים מצווה. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. איך? כן, אם אחד שמח בחברו, זה יברך על זה, זה יברך על זה. יהי רצון שנשמח אחד בשני, הקדוש ברוך הוא ישמח בנו, נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה כאשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ורבם תמות צרות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.